ברוכים הבאים לגולד פארק, קריית העסקים והבילוי הגדולה בנתניה. 100,000 מטרים של עוצמה עסקית וכלכלית. אין עוד קריית עסקים כזו. כאן תוכלו למצוא את הטובים ביותר. עיריית נתניה, אורביט, פספורט קארד, בנקים, מועצה מקומית שרונים, חברת HP, משרד הבריאות, חל"ת, לוריאל, המשביר, אצטדיון מרים החדיש ועוד רבים וטובים. לצידם אלפי מקומות חנייה. מחלף גשר השלום מאפשר גישה נוחה ומהירה מכביש החוף מהצפון הדרום והעיר נתניה. מהמזרח דרך כביש 5611, תחנת הרכבת ספיר ותחנות אוטובוסים במרחק הליכה קצרצרה, שבילי הליכה ואופניים ועוד. נגישות נפלאה בכל שעות היממה. כמה כיף לעבוד כאן. במתחם גולד פארק תוכלו ליהנות מסביבת עבודה מושלמת. בנייני משרדים נוחים ויוקרתיים, עם משרדים בכל גודל שתרצו. לובעים מעוצבים, חניונים פרטיים, תשתיות חדישות שיעניקו את כל מה שפירמה מצליחה צריכה. הכל הכי קרוב, נגיש וכל כך נוח. בניין גולד פארק מדיקל הוא המקום המושלם עבור הקליניקה שלכם, עם כל השירותים הטובים והנוחים ביותר, במקום אחד. וזה לא הכל, תכירו. כיכר גולד פארק החדשה. כמה כיף גם לעבוד, גם לבלות וגם ליהנות בכל שעה. מהקפה והמאפה של הבוקר, ארוחות צהריים מפנקות, מבילוי כיפי עם החברים או משפחה כשהערב יורד. ממש מתחת למשרד, מוקפים באלפי עובדים ועוברי אורח. ליהנות מכל השירותים הנוחים ביותר. וכבר אמרתי, יש מלא חנייה, בחינם. מה יש כאן? מה לא? מסעדות, בתי קפה, מאפייה, מעדניה, חנויות ושירותים. הכל בכיכר חדישה ומקסימה. זה שווה זהב ממש. כלל ביטוח וחברת צען זהב מציעות לכם. הייטק, מסחר, רופאים, מטפלים, מנהלי נכסים, בעלי רשתות קפה ומסעדות, מאפיות וחנויות, בעצם כולם. להצטרף להצלחה, לבנות ולהקים את העסק שלכם כאן איתנו, בגולד פארק בנתניה. ליהנות ממערך תמיכה הכי מקצועי שיש, מניסיון רב, גמישות רבה וכל התמיכה שאפשר.